רבה. ברוך הנמצא. כן, חשוב להגיד. פשוט מוריי ורבותיי, היום יוטט מנחם אב מלאו 25 שנים לפטירתה של הרבנית מרגלית יוסף בת זקיה עליה השלום, אשת חבר למרן זכר צדיק וקדוש לברכה. יוטט אב תו שין נון דלת, יוטט אב תו שין עין תת, חצי יובל שנים לפטירתה. אתם יודעים, הרבנית עליה השלום לכמעט 50 שנה הלכה אחרי מרן בכל הצמתים, בכל התחנות הקשות ביותר. סיסמת חייה הייתה באשר תלך אלך. בעזרת השם בשיעור הזה נעסוק קצת בשבחה של הרבנית, כדי שנלמד ממעשי הטובים. עדי יקיצו וירננו שוכני עפר, נזכה לראות אותה בתחיית המתים, יחד עם מרן זכר צדיק וקדוש לברכה, במהרה בימינו אמן, ובילה המוות לנצח, ומחה השם אלוקים דמעה מעל כל פנים. באמת, אנחנו נמצאים בתוך ימי הנחמה. השבתות הללו, שאחרי תשעה באב, נקראים שבעה דנחמתה, על שם ההפטרות. בכל שבת, בשבועות הקרובים, אנחנו קוראים הפטרה אחת של דברי הנחמה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. התחלנו בשבוע שעבר, קראנו נחמו נחמו עמי. אתם יודעים, יש רמז מאוד יפה שמרן זכר צדיק לברכה היה רגיל לומר בכל שנה מחדש, שכותב אותו אבודרהם, מביא אותו בשם המדרש. יש קשר, יש שייכות אדוקה בין כל ההפטרות של שבעה דנחמתה. בתחילה פונה הקדוש ברוך הוא אל הנביאים ואומר להם, נחמו נחמו עמי, לכו לעם ישראל, נתונים בצרה, נתונים בשביה, לכו אליהם, תנחמו אותם, תנחמו את כנסת ישראל, נחמו נחמו עמי. מגיעים הנביאים לכנסת ישראל ואומרים להם, הקדוש ברוך הוא מבקש לנחם אתכם. הם שומעים כך, הם לא מאמינים. כשהקדוש ברוך הוא החריב את בית המקדש, הוא החריב בעצמו, הוא בכבודו, לא על ידי מלאך, לא על ידי שרף, לא על ידי שליח. ממרום שלח אש בעצמותיי וירדנה. הקדוש ברוך הוא בעצמו החריב את בית המקדש. עכשיו, שהוא רוצה לנחם אותנו, שולח לנו נחמה באמצעות הנביאים, שב תשועת אדם, טוב לחסות בהשם מבטוח באדם. מסרבים לקבל את הנחמה. ותומר ציון עזבני השם. זה ההפטרה השנייה שנקרא בעזרת השם השבת. עזב אותי הקדוש ברוך הוא. הוא לא מנחם בעצמו. הוא מנחם רק על ידי הנביאים. הולכים הנביאים, חוזרים לקדוש ברוך הוא. הוא שלח אותם לנחם את עם ישראל. אומרים לו, ענייה סוערה לא נוחמה. זו ההפטרה השלישית. מסרבים להתנחם. אומרים, החורבן היה על ידי הקדוש ברוך הוא עצמו, למה הנחמה תבוא על ידי הנביאים? שומע כך הקדוש ברוך הוא, מסכים, אומר, הצדק איתם. אנוכי, אנוכי ומנחמכם. זה ההפטרה הרביעית. אני אנחם אתכם, לא על ידי הנביאים, אני בעצמי. אנוכי, אנוכי, אנחמכם. ואז אומר לעם ישראל כל מיני דברי נחמה. רוני עקרה לא ילדה. קומי אורי כי בא עורך וכבוד השם עלייך זרח. ששומעים ככה עם ישראל, תודה רבה, תבורך הפעיליון. שומעים ככה עם ישראל, שומעים שהנחמה באה מעת הקדוש ברוך הוא, שומעים את כל דברי הנחמה, אז הם שמחים. זו ההפטרה האחרונה ששיבעת הנחמתה. סוס אסיס בהשם תגל נפשי באלוהי. אם כן, יש קשר, יש שייכות בין כל ההפטרות ששיבעת הנחמתה. בהתחלה, נחמו נחמו עמי, קדוש ברוך הוא אומר לנביאים לנחם את עם ישראל. עם ישראל מסרבים להתנחם. ותומר ציון עזבני השם. חוזרים הנביאים לקדוש ברוך הוא, הם אומרים, ענייה סוערה לא נוחמה. אומר הקדוש ברוך הוא, אנוכי אנוכי אנחמכם. רוני עקרה לא ילדה, קומי אורי כי בא עורך. ואז אומר הקדוש ברוך הוא, ואז אומרים כנסת ישראל, סוס אסיס בהשם תגל נפשי באלוהי. במהרה בימינו, אמן. יש בגמרא בסנהדרין בדף צדיק, גם בכתובות בדף קוף יוד א', מעשה
שאלה קליאופטרה המלכה את רבי מאיר. פנתה אליו בשאלה. אמרה לו, יודעת אני שהמתים עתידים להחיות. הקדוש ברוך הוא הבטיח שתהיה תחיית המתים. שנאמר, יש פסוק בתהילים, ויציצו מהעיר כעשב הארץ. לעתיד לבוא, המתים יציצו מירושלים, מהעיר הקודש ירושלים, כעשב הארץ. יצאו מהאדמה. כמו שהקדוש ברוך הוא, כאשר העשבים נובלים, הוא חוזר ומפריח אותם, מפריח את השממה. ככה מתים, אף על פי שנבלו ונקברו בארץ, הקדוש ברוך הוא חוזר ומפריח אותם, ויציצו מהעיר כעשב הארץ. זה הסיבה, דרך אגב, אתם יודעים, יש מנהג שהוא מופיע גם בשולחן ערוך, באורח חיים בסימן תפקוף ממזיין, אחרי שמשתתפים, לא עלינו ולא עליכם, בקבורה של אדם, לוקחים חתיכה של עפר עם העשב ומשליחים מאחורי הגב. למה משליחים את זה? כדי להפסיק בינינו לבין המיטה. כביכול, לעשות איזה דבר של הפסק בין האדם, בין המשתתפים, לבין האדם הנפטר. למה לוקחים עפר? עפר, לוקחים רמז למה שנאמר, כאל עפר, כאפר אתה, ואל עפר תשוב. בזה מזכירים את יום המיטה. זה הסיבה שלוקחים עפר. אבל למה לוקחים העשב? העשב, לוקחים זכר לתחיית המתים. ויציצו מהעיר כעשב הארץ. כמו שהעשב צומח, ככה מתים, עתידים להחיות. אז אומרת קליאופטרה המלכה לרבי מאיר, יודעת אני שהמתים עתידים להחיות. יש פסוק מפורש. גם היא הבינה שאם יש פסוק ויציצו מאיר כעשב הארץ, זאת אומרת שהנבואה הזו עתידה להתגשם, תהיה תחיית המתים. אבל אומרת קליאופטרה המלכה, יש לי שאלה. כשהם יקומו, איך הם יקומו? הם יקומו בלבושיהם, או שהם יקומו ערומים בלי בגדים? הם יקומו, בוודאי הם יקומו. אבל איך הם יקומו? יקומו לבושים, או יקומו בלי בגדים? זו שאלה הרת גורל שהעסיקה את מוחה של קליאופטרה המלכה. אמר לרבי מאיר, עתידים צדיקים לעמוד בלבושיהם. יקומו לבושים. מאיפה אני יודע? קל וחומר מחיטה. ומה חיטה שהיא נקברת ערומה? כאשר לוקחים גרעין של חיטה, שמים אותו בתוך האדמה, גרעין אחד ערום לחלוטין. כשהוא צומח, מה צומח ממנו? שיבולת שלמה, בכמה לבושים. שיבולת עומדת בתפארתה. אז אם החיטה נקברת ערומה, וככה היא צומחת בכמה לבושים, אם כן, שיבולת שלמה, כמו הצדיקים, שהם נקברים בלבושיהם, הם נקברים בתכריכים, בוודאי שיקומו בלבושיהם. אז אומר רבי מאיר לקליאופטרה המלכה, יש לי קל וחומר מחיטה, ומה חיטה שנקברת ערומה, גרעין אחד של חיטה, צומחת בכמה לבושים? אם כן, שיבולת שלמה זה הצדיקים שהם נקברים בלבושיהם, קוברים אותם בתכריכים, בוודאי יקומו בלבושיהם לעתיד לבוא. כך אמר רבי מאיר לקליאופטרה המלכה. כותבים התוספות שם בכתובות בדף קוף יהודה א', עתידים צדיקים לעמוד בלבושיהם, באיזה לבוש? בתכריכים שנקברו בהם. אמנם הכל בלה, הכל נהיה אפר, אפר אתה ואל אפר תשוב, אבל הקדוש ברוך הוא, כמו שהוא מחיה את האדם, מחיה את המת, יחזור ויחיה את אותם התכריכים. עתידים צדיקים לעמוד בלבושיהם. יש קל וחומר, קל וחומר מחיטה. זה אחת מהמידות שהתורה נדרשת בהם. וזה דבר מוזר מאוד. הקדוש ברוך הוא בתחיית המתים עושה נס שאין לו אח ורע. מקים את המתים לתחייה. אבל מה התועלת לעשות נס כזה להחיות גם את התכריכים ביחד עם המתים? אחרי שהתכריכים בלו, אחרי שהתכריכים נעשו עפר, איזה חשיבות יש להם לתכריכים האלה שהקדוש ברוך הוא ייקח אותם ויתפור אותם מחדש כביכול, ילביש מחדש את המתים באותם התכריכים? דווקא התכריכים האלו לא יכול הקדוש ברוך הוא לעשות להם מלבושים חדשים, לעשות להם מלבושי רקמה, שש מושזר, תכלת וארגמן? למה דווקא את התכריכים האלה? וכי הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות להם מלבושי פאר? כי ילבישני בגדי ישע ומעיל צדקה יעתני?
הקדוש ברוך הוא יכול לעשות את זה. אבל למה הוא חוזר ומפריח דווקא את אותם התכריכים שנקברו בהם? מה העניין בזה? הקדוש ברוך הוא בתחיית המתים, כמו שאמרנו, יעשה ניסים גדולים ועצומים. אנחנו לא יודעים איך זה, הרמב״ם כותב בהלכות מלכים, לא נדע איך יהיה עד שיהיה. עד שנראה את זה, עין בעין יראו בשוב השם, עד שלא נראה, אנחנו לא יודעים בדיוק איך זה יתבצע. אבל הקדוש ברוך הוא יעשה ניסים רבים ועצומים שיש בהם תועלת. אבל נס כזה להחיות את התכריכים מחדש, איזה תועלת יש בו? למשל, שאל אותי בשבוע שעבר ילד אחד, צעיר לימים, שלא עלינו ולא עליכם, אביו נפטר לפני כמה חודשים. שאל אותי שאלה. אמר, אנחנו יודעים, כך כותב באמת רבנו הארי, שבדורנו אין נשמות חדשות. כל הנשמות שנמצאות בדורנו הם גלגולים של נשמות בדורות קודמים, שבאו כאן, נשלחו כאן לעולם הזה בשביל לתקן העניינים שחטאו בהם בדורות קודמים. אין נשמות חדשות, כך אומר רבנו הארי. אם כן, שאל אותו ילד, בתחיית המתים יקיצו וירננו שוכני עפר. מי יקום בתחיית המתים? האם האדם הראשון שהיה זקוק שיתקנו את הנשמה שלו הוא זה שיקום, וכל השאר אחר כך לא יקומו, יישארו קבורים באדמה? או האדם האחרון שהביא את הנשמה של הראשון לתיקונה הוא זה שיקום? מי מהם יקומו? ייתכן שהנשמה הזו התגלגלה כמה וכמה פעמים. כל אחד מהם היה לו משפחה, היה לו אישה, היה לו ילדים, היה לו חברים, מכרים, קרובים, ידידים. אחי, יכול להיות שכל אלה לא יקומו, כל אלה לא יחזרו. רק הראשון יחזור, או רק האחרון יחזור. מעבר לזה, יכול להיות גם מציאות בלתי מתקבלת על הדעת. היו במשך השנים הרבה אנשים שהתגלגלו באותה הנשמה, והם תרחו ועמלו לקיים תורה, לקיים מצוות, כל היום כולו, ובסוף הם לא יקומו. יקום לנו איזה עם הארץ אחד, שמימיו לא קרה ולא שנה, רק הוא השלים את התיקון של הראשון מלפני מאות שנים, הוא לבדו יקום, וכל השאר יישארו בקבר. זה דבר שהוא בלתי מתקבל על הדעת. אז מי יקום? שאל אותי אותו הילד. זו שאלה שמטרידה. ילד רך, בן 10 שנים, מטריד אותו. האם אבא שלו הוא זה שיקום בתחיית המתים, או שיקום מישהו אחר שהוא בכלל לא מכיר אותו בתחיית המתים? אמרתי לו, תדע, כותב בספר מגיד משרים בפרשת מקץ, זה ספר שכתב אותו רבנו יוסף קארו, בעל מחבר השולחן ערוך, כתב אותו הדברים שהוא שמע מהמלאך המגיד. היה מלאך שמתגלה אליו לרבי יוסף קארו ומדריך אותו, מכוון אותו בעבודת השם, לפעמים מוכיח אותו, לפעמים מייסר אותו. זה ספר נקרא שמו מגיד משרים. ושם כותב רבי יוסף קארו, פרשת מקץ, אומר, דע, האדם מורכב מנפש, רוח, נשמה. גם כאשר הוא צריך לבוא בגלגול בשביל לתקן איזה דבר שלא ישלים את התיקון שלו, הנשמה החדשה שמגיעה היא במהותה נשמה חדשה. הגוף חדש, הנפש חדשה. רק היא מורכבת במשהו מאותה נשמה שהיא צריכה לתקן. הנפש שלו מורכבת גם מהנפש של אותו אדם שלא ישלים את תיקונו וצריך לתקן אותו. ולכן אחרי שהוא יגיע לתיקונו, אחרי שהוא ישלים ויתקן את מה שצריך לתקן, הוא נשמה חדשה. אבל הוא מתקן את חלק הנשמה של האדם שהיה בדור שלפניו. ולעתיד לבוא, כולם יקומו. אותו האדם יקום, האחרון יקום, הנשמה שלו הייתה נשמה חדשה. גם אלה שלפניו יקומו, הנשמה שלהם חדשה. וגם אותו אדם שהיו צריכים לתקן אותו, הוא גם יוכל לקום. כי בעצם הנשמה שלו תוקנה על ידי כל אותם אנשים. וכותב רבי יוסף קארו, האדם האחרון שהוא תיקן את הנשמה לחלוטין, אדם האחרון הוא יהיה בבחינה של אבא. וכל האלה האחרים יהיו כמו הבנים שלו, כמו הילדים שלו. ככה הוא כותב, זה יכול ליצור מציאות שהיא מציאות מעניינת. אבל כך כותב בספר מגיד משרים. זה דבר שיהיה לעתיד לבוא. כולם יקומו. אמנם אין נשמות חדשות, הכוונה היא אין נשמות חדשות לחלוטין.
אבל בבסיס יש נשמה חדשה שמורכב עליה איזשהו חלק מהנפש, מהנשמה של אדם אחר שצריך תיקון. לכן כולם יקומו בתחיית המתים. כך חשבתי לאותו ילד ונחה דעתו, נרגע. זה דבר שיעשה הקדוש ברוך הוא בתחיית המתים. זה דבר שיש לו טעם, כמו שאמרנו. וכי יקום רק האחרון וכל אלה שלפניו לא יקומו, ומה יהיה עם המשפחה שלהם, עם הילדים שלהם? זה דבר שיעשה אותו הקדוש ברוך הוא, לא אבי דינה ולא דינה. ודאי שהקדוש ברוך הוא לא יעשה כך. זה דבר שיש בו טעם. אבל כשאומר רבי מאיר לקלאופטרה המלכה, עתידים צדיקים לעמוד בלבושיהם עם התכריכים שלהם, קל וחומר מחיתה. למה הקדוש ברוך הוא צריך לעשות נס כזה להחיות מחדש גם את התכריכים? איזה תועלת יש בעניין הזה? מעבר לזה, למה אומר רבי מאיר לקלאופטרה המלכה, עתידים צדיקים לקום בלבושיהם? למה דווקא הצדיקים? כל מי שיזכה לקום בתחיית המתים, גם כן יקום בלבושו. הרי אנחנו יודעים מה שאומרת המשנה בסנהדרין בדף צדיק, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. איזה עולם הבא זה? זה העולם הבא של תחיית המתים. כך מבואר שם. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, ואלו שאין להם חלק לעולם הבא. מי זה אלו שאין להם חלק לעולם הבא? האומר אין תחיית המתים מן התורה. אומרת הגמרא, תנא, הוא כפר בתחיית המתים, לא יקום בתחיית המתים. מידה כנגד מידה. העולם הבא הזה, שנאמר כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, זה העולם הבא של תחיית המתים. כל מי שיזכה וישלים את תיקונו, יקום בתחיית המתים. מה פשר ההדגשה דווקא צדיקים? לא רק הצדיקים, כל מי שישלים את התיקון שלו הוא יקום בתחיית המתים. צדיקים זה מעלה מיוחדת, לא כל אדם מגיע למעלה הזו. אז למה אומר רבי מאיר לקלאופטרה המלכה, עתידים צדיקים דווקא לקום בלבושיהם? מי שעומד על השאלות הללו הוא רבנו יוסף חיים בספר בן איש חיל, שואל את השאלות הללו והוא מסביר כך. אנחנו יודעים בהלכה ישנם כמה דרגות של קדושה. יש דברים, יש חפצים, תכף נראה, שהם גוף הקדושה. הם עצמם, גופם קדוש. יש דברים שגופם לא קדוש. הם תשמישי קדושה. יש דברים שהם תשמישי מצווה. ויש דברים שהם תשמיש דתשמיש. אלו ארבעה חילוקים בעניין הזה של דרגות הקדושה. בראש ובראשונה, יש לנו דברים שהם גוף הקדושה. ספר תורה, נכון, הוא בעצמו קדוש. תפילין, גם הבתים, גם הפרשיות, הם גוף הקדושה. יש קדושה בעצם הדבר. הדבר הוא קדוש. גם כתבי הקודש, אם תיקחו חומש, תכתבו אותו בכתב אשורי על גבי קלף, יש בו קדושה, הוא עצמו קדוש. גם נביאים או כתובים, תכתבו על גבי קלף בכתב אשורי, יש להם קדושה. המזוזה היא קדושה בעצמה, יש לה קדושה, גופה קדוש. אמנם הקדושה לא שווה בכולם. למשל, ספר תורה הוא קדוש יותר מאחד החומשים. אחד החומשים, אפילו שתכתוב אותו, הוא קדוש יותר מנביאים וכתובים. מה נפקא מינה? נפקא מינה, יש לנו דין במשנה, במסכת שקלים, מעלין בקודש ואין מורידין. אם אדם מחר ספר תורה, לא יוכל להשתמש בכסף של הספר תורה בשביל לקנות אחד מהחומשים. אחד מהחומשים, גופו קדוש, אבל לא קדוש כמו ספר תורה. ואם מחר אחד מהחומשים, לא יוכל להשתמש בהם לקנות אחד מהנביאים וכתובים. הם פחות קדושים מאחד מהחומשים. להפך, כן, אם מכרת הנביאים וכתובים, אתה תוכל לקנות בהם אחד החומשים. אחד החומשים זה יותר קדוש. מעלים בקודש ואין מורידים, כך כותב מגן אברהם בסימן קופנון ג'. אבל כל הדברים האלה שהם גוף הקדושה, שהם קדושים בעצמם, הדברים הללו נשארים בקדושתם, אפילו בלו, אפילו התקלקלו, אסור חס ושלום להשליך אותם להשפע. הם קדושים, גופם קדוש. מה צריך לעשות איתם? חייבים לגנוז אותם, לשים אותם בגניזה. ספר תורה שבלה, שמים אותו בכלי חרס, קוברים אותו באדמה. צריך לגנוז אותם. כל הדברים הללו שהם קדושה בעצמה, מזוזות, תפילין, אחד מכתבי הקודש שכתבו אותו על גבי קלף, שהם קדושים בעצמם, אם הם בלו או נקראו או התקלקלו חס ושלום,
עדיין קדושתם עליהם. אסור לזרוק אותם, צריך לגנוז אותם. זה דין של דברים שהם קדושים בעצמם. יש דברים שהם לא קדושים בעצמם. הם תשמישי קדושה. הם משמשים את הדבר הקדוש בעצמו. למשל, הבית של הספר תורה. הספר תורה הוא קדוש בעצמו, גופו קדוש. יש לו בית. הבית הזה הוא תשמישי קדושה. אני משתמש בו לצורך גוף הקדושה. אותו דבר, הקופסאות של התפילין. מה דינם? הם תשמישי קדושה. הם משמשים דבר שהוא קדוש בעצמו. המטפחת של הספר תורה. אני חושב אדם, מטפחת של ספר תורה זה דבר שאין בו קדושה. היות ומניחים את המטפחת על גבי היריעות של הספר תורה בשביל לחסות את האותיות כשעולים לתורה. לכן הוא נקרא שמו תשמישי קדושה. הרצועות של התפילין. התפילין הם גוף הקדושה. מה דין הרצועות? יש להם דין של תשמישי קדושה. הם משמשים את הקדושה. גם בזה לא כל הקדושות שוות. למשל, רצועות של תפילין של ראש חשובות יותר מרצועות של תפילין של יד. אדם, למשל, הרצועות שלו, של התפילין של יד, בלו. יש לו איזה תפילין של ראש. רוצה לקחת את הרצועות מהתפילין של ראש ולהתאים אותם לתפילין של יד. יכול לעשות את זה או לא? לא יכול לעשות את זה. למה? הקדושה של התפילין של ראש היא חמורה יותר. בתפילין של ראש יש לנו שני אותיות משם השם. גם האות שין בבית של התפילין וגם האות ד' בקשר של התפילין. זה שני אותיות משם השם. בתפילין של יד יש רק אות אחת משם השם. היוד בקשר של התפילין של יד. כך כותב רשי. במנחות בדף למד דלת, כך כותב השולחן ערוך בסימן מבית. לכן, קדושת תפילין של ראש חמורה יותר מקדושת תפילין של יד. אסור להחליף את הרצועות, לקחת רצועות של תפילין של ראש, לשים אותן תפילין של יד. רבנו ישעיה דיטרני, יש לו פסקי הריד מהראשונים, כותב אותם, אומר תפילין של ראש הם חשובים יותר כי הם בראש. פערך חבוש עליך, אלו התפילין. דבר שהוא מקום משכנו על הראש הוא חשוב יותר מדבר שמקום משכנו על היד. אבל על כל פנים, כל הדברים האלה נקרא שמם תשמישי קדושה. כמו שאמרנו, גם הקופסה של התפילין. התפילין הם גוף הקדושה. מה הקופסה? תשמישי קדושה. לא תוכל להחליף, לקחת את הקופסה של תפילין של ראש, לשים את תפילין של יד. אתה מוריד בקדושה. מעלין בקודש ואין מורידין. כל הדברים האלה תשמישי קדושה. מה דין תשמישי קדושה? אם בלו, אם נקראו, אם התקלקלו, כל הדברים האלה, אסור להשתמש בהם לצורך חול. אמנם אין להם קדושה בעצמם, אבל הם משמשים את הדבר הקדוש בעצמו. אם הם, אי אפשר להשתמש בהם יותר, גם הם חייבים גניזה, גונזים אותם. זה דבר שצריך לדעת אותו. כל הכללים האלה, הדרגות הקדושה, זה דבר שיש להם השלכות מעשיות בחיי היום יום. אז אנחנו אומרים את הכללים, מזה ילמד כל אחד גם לפרטים. אז אמרנו, יש דברים שהם גוף הקדושה, יש דברים שהם תשמישי קדושה. יש דברים שהם פחותים מזה. תשמישי מצווה. אלו דברים שהם לא קדושים בעצמם, והם גם לא משמשים דבר שקדוש בעצמו. הם דברים שאני משתמש בהם לצורך קיום מצווה. למשל, ציצית. שאנחנו מטילים בבגד של ארבע כנפות. אין להם קדושה בעצמם. אני משתמש בהם כדי לקיים מצווה ציצית. שופר, אין בו קדושה בעצמו. אני משתמש בו כדי לשמוע כל שופר. הוא לא קדוש בעצמו. הוא גם לא משמש דבר שהוא קדוש בעצמו. הוא משמש למצווה. סוכה, אין לה קדושה בעצמה. תשמישי מצווה, היא משמשת אותי כדי שאני אוכל לקיים מצוות סוכה. הדברים הללו הם לא קדושים בעצמם. אלו תשמישי מצווה. מה הדין אם אדם חס ושלום נקראו לו הציציות שלו? נקראו, בלו, הוא כבר לא יכול להשתמש בהם. מה הדין? כותב מרן השולחן ערוך בסימן כף א', מן הדין אפשר להשליך אותם להשפעה. למה? הם לא קדושים בעצמם. הם תשמישי מצווה. תשמישי מצווה, יש לנו משנה במגילה בדף כ"ו, תשמישי מצווה נזרקים. יש איזה סוכה, אדם בנה איזה סוכה. עכשיו הוא כבר לא רוצה, קנה סוכה יותר מפוארת, יותר משוכללת.
מה, הוא צריך לגנוז את הדפנות של הסוכה או את הסכך של הסוכה? לא. תשמישי מצווה נזרקין. יש לו ארבעת המינים. מן הדין, לא חייבים לא לגנוז אותם ולא לשרוף אותם במדורה של שרפת חמץ. מן הדין, תשמישי מצווה נזרקין. רק מקפידים, נזהרים, לא לנהוג מנהג ביזיון. היום אתה משליך ציציות להשפעה, זה מנהג ביזיון. אתה תשליך ארבעת המינים להשפעה, זה מנהג ביזיון. הנזהרים, לא לנהוג בהם מנהג ביזיון. אבל מן הדין, תשמישי מצווה, אין בהם קדושה. סיימת להשתמש בהם, אתה יכול להשליך אותם להשפעה. אז אמרנו כבר כמה דרגות. יש דברים שהם גוף הקדושה, יש דברים שהם תשמישי קדושה, ויש דברים שהם תשמישי מצווה. כעת מורי ורבותיי, נעבור לדרכה האחרונה. תשמיש דתשמיש. מה זה תשמיש דתשמיש? דבר שהוא לא קדוש בעצמו. והוא לא משמש דבר שהוא קדוש בעצמו, אלא הוא משמש את הדבר שמשמש את הדבר הקדוש. כלומר, הוא אין לו שום שייכות, אין לו שום נגיעה עם הדבר הקדוש בעצמו. יש את הדבר הקדוש, יש לצד הדבר הקדוש תשמישי מצווה, ואחריו יש את דבר שמשמש את התשמישי מצווה. התשמישי מצווה הוא המתווך, הוא המליץ בין אותם. אחריו יש תשמיש דתשמיש, דבר שמשמש את התשמישי מצווה. למשל, את התשמישי קדושה. למשל, יש לנו ארון הקודש שמניחים בו ספר תורה. כל אחד יעשה חשבון. הספר תורה עצמו הוא גוף הקדושה. הבית שלו, מה הוא? תשמישי קדושה. הארון שבתוכו שמים כל הספר תורה, תשמיש דתשמיש. הוא לא נוגע ממש בקדושה, הוא נוגע בתשמישי קדושה. לכן נקרא שמו תשמיש דתשמיש. אז לכן ארון, ארון הקודש של בית הכנסת, אמנם יש לו קדושה של בית הכנסת, אבל אין לו קדושה של תשמישי קדושה. הוא נקרא שמו תשמיש דתשמיש. תכף נראה מה הדין של זה. לכן, אתם יודעים, יש סגולה מופלאה שמביא הגאון רבי חיים פלאצ'י, מביא אותה בשם רבנו הארי, לזיכרון. אדם שרוצה לזכות בזיכרון, מה עושה? לוקח בקבוק יין, מניח אותו בתוך ארון הקודש. שלושה ימים ושלושה לילות. מניח אותו בתוך ארון הקודש. אבל בתוך הימים האלו הוא צריך להתענות. להתענות ג' ימים רצופים. יש כמה שכבר חשבו לעשות את זה מחר בבוקר. לא, בתוך הימים האלה צריך להתענות. ואז בשבת, שאחרי התעניות, לוקח את היין הזה, עושה בו קידוש, עושה בו הבדלה, וזו סגולה מופלאה לזיכרון שמביא הגאון רבי חיים פלאג'י בכמה מקומות בספריו בשם רבנו הארי. אבל רבי חיים פלאג'י עצמו מערער על זה. אומר, איפה שמענו כדבר הזה שיהיה מותר לקחת בקבוק יין, בקבוק יין של חול, ולשים אותו בתוך ארון הקודש? וכי ארון הקודש הוא המחסן של כל האביזרים שלך, של כל החפצים שלך, אתה אין לך מקום בבית, אתה שם אותו בתוך ארון הקודש? אומר, אולי, היות ויש לך בזה מטרה טובה, שאתה רוצה לזכור את התורה, אתה רוצה שתהיה לך מעלה של הזיכרון, אז אולי, הוא מצדד, אולי זה יהיה מותר. אבל כותב מרן זכר צדיק לברכה, ביביע עומר חלק ח', כל אחד יראה, שם בסימן י"ט, כותב, היות ואמרנו שארון הקודש הוא תשמיש לתשמיש, הספר תורה הוא קדוש בעצמו, הבית של הספר תורה הוא תשמישי מצווה, הארון קודש הוא תשמיש לתשמיש, תשמיש לתשמיש, מן הדין אפשר להשתמש בו גם שימוש של חול. כותב הפרי מגדים בסימן קופנון ג', אפילו בזמן שמשתמשים בו עבור הדבר הקדוש, אפשר להשתמש בו גם תשמיש של חול. לכן אין מניעה לשים אותו, לשים את הבקבוק יין הזה, בתוך ארון הקודש. או אדם יש לו תפילין, אין לו איפה להחסן אותם בבית הכנסת. חושש שיגנבו, חושש שיעבדו, יכול לתת אותם בתוך ארון הקודש. כי ארון הקודש הוא תשמיש דתשמיש. הוא לא קדוש בעצמו, והוא גם לא תשמישי קדושה. קחו למשל את הבימה שמניחים עליה את הספר תורה. כל אחד מאיתנו יעשה חשבון. יש ספרי תורה של אשכנזים שהם אין להם בית. יש להם רק מעיל. כשמסירים את המעיל, המעיל הזה מה דינו? כמובן, תשמישי קדושה. אבל עכשיו מסירים את המעיל, מניחים את הספר תורה על גבי התיבה. אז אני עכשיו לוקח את ספר התורה, שהוא גוף הקדושה, מניח אותו על גבי התיבה. אבל על התיבה מה יש? פרוכת. התיבה היא לא ריקה, יש עליה פרוכת. אז הפרוכת היא תשמישי קדושה. התיבה עצמה מה היא?
תשמיש דה תשמיש. בספרי תורה שלנו זה עוד יותר, כי הספר תורה עצמו הוא גוף הקדושה, הבית של הספר תורה הוא תשמיש קדושה, הפרוכת של התיבה תשמיש דה תשמיש, כבר הפרוכת היא תשמיש דה תשמיש, אז ממילא גם התיבה עצמה היא תשמיש דה תשמיש, לא קדושה בעצמה. מה הדין מוריי ורבותיי של תשמיש דה תשמיש? אמרנו, אפשר להשתמש בו אפילו תשמיש של חול, אפילו בזמן שהוא משמש לדבר הקדוש אפשר להשתמש בו תשמיש של חול, ואחרי שהוא בלה, אחרי שהוא התקלקל, אין דין לגנוז אותו, זה דין תשמיש דה תשמיש, אין בו קדושה, הוא רק משמש את הדבר שמשמש, לא כדאי לנהוג בו מנהג ביזיון, אבל הוא אין בו קדושה כל כך. אז מוריי ורבותיי, אמרנו את דרגות הקדושה בהלכה, יש דברים שהם גוף הקדושה, כמו ספר תורה, כמו תפילין, כמו מזוזות, כל הדברים האלה הם גוף הקדושה. יש דברים שהם תשמישי קדושה, הם משמשים את הדבר הקדוש, כמו הבית של הספר תורה, כמו הרצועות של התפילין, כמו הבית של המזוזה. תשמיש, כן, בהחלט, זה יכול להיות שזה תשמישי קדושה. יש תשמישי מצווה שהם מן הדין הם נזרקים אחרי שהשתמשת בהם, זה שופר, לולב, סוכה, כל הדברים האלה תשמישי מצווה. ויש תשמיש דה תשמיש, מה שמשמש את התשמישי קדושה, כמו ארון הקודש שמניחים בו ספר תורה. לכאורה, לכאורה, זה כמו שאמר גם רבי יפי, לכאורה יש מקום לדון שהיות והוא היה שמר על המזוזה, סגרו את המזוזה ביחד איתו, יכול להיות שיש לו דין של תשמישי קדושה, כן? מן הדין, יהיה צריך לגנוז אותו. אנחנו אמרנו רק תשמישי מצווה נזרקין. נגנזין, ודאי, תשמישי קדושה נגנזין. תשמישי מצווה נזרקין, זה המשנה במגילה בדף כ"ו. עכשיו מוריי ורבותיי, הסכיתו ושימו. אנחנו יודעים שכל נשמות ישראל יש בהם קדושה. הנשמה של האדם היא קדושה בעצמה. נשמה שנתת בי טהוראי, יש בה קדושה. אבל הגוף שהוא מסביב לנשמה, האם הוא קדוש? הצדיקים יש בהם מעלה מיוחדת, שהם על ידי עסק התורה, על ידי קיום המצוות, שהם ממיתים עצמם באוהלה של תורה, זוכים שהגוף שלהם עצמו נהיה קדוש. הגוף שלהם עצמו נהיה גוף הקדושה, כמו ספר תורה. הזכרנו באחד השיעורים הקודמים מה שאומרת הגמרא במגילה בדף כ"ד, כמה טיפשאי אנו אינשי דקיימה מפני ספר תורה ולא קיימה מפני גברה רבה. כמה טיפשים אותם האנשים שרואים ספר תורה, הם מיד קמים, מתייצבים מלא קומתם, אבל שהם רואים גברה רבה, אדם גדול, מופלג בתורה ומעשים טובים, נשארים לשבת. הם טיפשים. למה? הם לא יודעים. אדם גדול, שהוא תמיד חכם מובהק, מגדולי הדור, הוא בעצמו הופך להיות כמו ספר תורה. וכי למה אתם קמים מפני ספר תורה, ולא תקומו מפני זה שהוא ספר תורה חי? האדם הזה, הוא עצמו נהיה קדוש. כך כותב המהרית. עד כדי כך כותב המהרית, דיברנו על זה, שגברה רבה, שהוא גדול מאוד בתורה, והפליג מאוד בתורה, הוא קדוש יותר מספר תורה. כמה טיפשים האנשים האלה, שקמים מספר תורה ולא קמים מפני גברה רבה, כי הוא קדוש יותר מהם. זה האדם שזוכה, והוא מקדש את הגוף שלו עצמו. הגוף שלו עצמו נהיה קודש קודשים. לכן מנשקים את ידי החכם. למה מנשקים את ידי החכם? כותב מרן החידה, היות והחכם כותב חידושי תורה בידו, הידיים שלו נהיות קדושות בעצמם, ידיו גלילי זהב. לכן מנשקים את ידי החכם, כמו שמנשקים ספר תורה. אתם יודעים, מרן זכר צדיק וקדוש לברכה, היה, כפי שסיפרנו כמה פעמים, שוקד על התורה בכל שעות היום. לא היה לו משנה העיתים, מחליף את הזמנים. כל היום כולו היה עוסק בתורה. במיוחד בשנים האחרונות שלו, כשהוא היה יושב ולומד, לא היה יכול להדליק מזגן בחדר שלו. היה מתקרר, היה עלול להצטנן. הבריאות שלו הייתה מאוד רופפת. וכשהוא היה לומד, לא היה לומד רגל על רגל עם כוסות קפה, היה מתאמץ, היה מתייגע, היה עמל.
באופן טבעי, אדם שמתאמץ, אדם שעמל, באופן טבעי, הוא מזיע. הוא מזיע. מי שילך לצידו, יכול להיות שירגיש איזה ריח קצת לא נעים. אתם יודעים, מרן זכר צדיק לברכה היה אומר, כך אמר כמה שנים לפני שנפטר, אמר בשיעור שלו, על ימי תשעת הימים, שמי ראש חודש אב ועד תשעה באב. אנחנו הספרדים לא מקפידים בעניין של רחיצה, רק בשבוע שחל בו תשעה באב. כך מבואר בשולחן ערוך בסימן תו קופנון א', רק בשבוע שחל בו תשעה באב. וגם אז, רק במים חמים, במים צוננים מותר. אשכנזים לעומת זאת, מחמירים לגמרי. מראש חודש אב, לא מתרחצים. מן הדין, מחמירים אפילו במים צוננים. פעם מרן זכר צדיק לברכה אמר ברבים שאפילו אשכנזים, אם יש כאלה שהם פועלים, עובדים קשה תחת השמש הקופחת, יכולים לבוא הביתה לרחוץ את עצמם במים קרים. סיפר לי מרן, התקשר אליו הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק לברכה. אמר לו, וכי למה לכבודו להתערב במנהגי האשכנזים? כבודו פוסק הספרדים, יפסוק הספרדים. אנחנו אשכנזים קיבלנו על עצמנו להחמיר בעניין הזה לחלוטין. אמר מרן, וכי אני צריך להסתכסך עם האשכנזים גם כן? אשכנזים, יהי להם אשר להם. אבל היה אומר מרן, אם זה נוגע בכבוד הבריות, ודאי, גדול כבוד הבריות שדוחה לו תעשה שבתורה, ודאי שגם הם צריכים לרחוץ את עצמם. היה אומר, בשיעור, היה אומר, תלכו לבני ברק, תראו יש כמה אנשים לא מתרחצים, מראש חודש אב עד אחרי תשעה באב. זה 10 ימים שהם לא מתרחצים. וכל אדם לא יכול לשבת ליד החבר שלו, לא יכול לעבור ליד החבר שלו. וכי זה כבוד הבריות? וכי התורה אמרה לעשות ככה? ודאי שלא. אדם שכמה ימים לא רוחץ עצמו, באופן טבעי יש בזה נגיעה בכבוד הבריות. מרן זכר צדיק לברכה, לעת זקנותו, עם כל העמל שלו והגיעה שלו בתורה, לא היה אפשר להדליק את המזגן בחדר שלו. אני לא יכול לספר לכם, אתם בוודאי יודעים, איזה חום כבד יש בירושלים בימי הקיץ. והוא, בגיל שלו המופלג, לא יכל, כמו אדם צעיר, להיכנס בכל יום לבית המרחץ. מעולם, אנשים שהיו סמוכים אליו מאוד, מעולם, לא הריחו ממנו אפילו ריח קל של זהה. לא היה ולא נברא כדבר הזה. ואפילו בימי חוליו שעסק בתורה, לא היה אפשר להריח ממנו אפילו ריח קל. וההבחנה הייתה כבר אז, שזה דבר שהוא בלתי מתקבל על הדעת. מרן יושב ומתאמץ כל היום כולו. לפעמים רואים עגלי זהה נוטפים מהמצח שלו, מרוב מאמץ, מרוב שהוא יגע בשקידת התורה. איך זה יכול להיות? מעולם לא תריחו ממנו אפילו ריח קל. איך נשמע כדבר הזה? האדם שמקדש את עצמו והופך להיות קודש קודשים, לא שולט בו. לא שולט בו הזיעה, לא שולט בו האמצעים הגשמיים, התכונות הגשמיות, הם לא שולטות בו. הוא קדוש בעצמו. הוא קדוש בעצמו קודש קודשים. זה דבר מוחשי שאני מעיד עליו שהיה אצל מרן זכר צדיק וקדוש לברכה. זה אדם שהוא מקדש את עצמו, זה הצדיק שהוא מקדש את עצמו, גופו ממש נהיה קדוש. לכן, לפי זה, הצדיקים שהגוף שלהם קדוש, המלבושים שמלבישים אותם, מה דינם? תשמישי קדושה. הגוף שלהם הוא גוף הקדושה. המלבושים שלהם הם תשמישי קדושה. לכן אמר רבי מאיר לקליאופטרה המלכה, עתידים צדיקים לעמוד בלבושיהם, קל וחומר מחיטה. שהקדוש ברוך הוא יקים אותם בתחיית המתים, יקים אותם עם המלבושים שלהם. אומרים תוספות בכתובות בדף קוף י' א', עם התכריכים שלהם. מה העניין להקים את התכריכים שלהם אחרי שבלו, אחרי שנעשו אפר? מה העניין לחזור ולהקים את התכריכים? התכריכים הללו הם תשמישי קדושה. הגוף הוא קדוש בעצמו, התכריכים הם תשמישי קדושה. היות והם תשמישי קדושה, יש לנו דין, תשמישי קדושה נגנזים, יש להם קדושה. לכן הקדוש ברוך הוא תופר אותם כביכול מחדש, בהתאם למידתו של הנפטר הזה. וזה מעלה גדולה, שכולם יראו, הנה הוא צדיק, הוא קם יחד עם התכריכים שלו, זה מראה על מעלתו, שהתכריכים שלו הם תשמישי קדושה. אם זה אדם שהוא לא צדיק, אז מה הדין? הנשמה שלו היא ודאי נשמה קדושה. הגוף שלו מה הוא? תשמישי קדושה. המלבושים שלו מה הם? תשמיש לתשמיש. תשמיש לתשמיש, אין לו דין גניזה. אחרי שהשתמשת בו, הוא גם יכול להיזרק להשפע.
לכן, אדם שהוא לא צדיק, קדוש ברוך הוא לא יחזיר את התכריכים שלו, כי התכריכים שלו הם תשמיש לתשמיש. אבל הצדיקים, שגופם עצמו נהיה קדוש, האם כן? התכריכים הם תשמישי קדושה. תשמישי קדושה יש להם דין גניזה. לכן הקדוש ברוך הוא יחזור ויפריח אותם. כך הדברים הללו הסביר אותם הגאון רבנו יוסף חיים בספר בן איש חי. בהספד של השלושים לפטירת הרבנית עליה השלום, שהיום היה הזכרה שלה, שאל מרן זכר צדיק לברכה שאלה. אתם יודעים, יש דין בגמרא בשבת בדף קוף ה', העומד בשעת יציאת נשמה של אדם מישראל חייב לקרוע. אדם נמצא באיזה מקום שהוא רואה אדם שהוא עומד למסור נשמתו לבוראה, והוא עומד לידו. יש נחת רוח לנפטר שהקרובים שלו, שהידידים שלו נמצאים לידו בשעת פטירתו. אם הוא חס ושלום נפטר יחידי, זה מסתלק, הנשמה שלו מסתלקת בעוגמת נפש. לכן צריך שהקרובים שלו, צריך שהמשפחה שלו יהיו לידו. קדוש ברוך הוא יתמיד בריאותנו ויאריך ימינו בטוב ושנותינו בנעימים. צריכים להיות בסמוך לנפטר בשעה שיוצאת נשמתו. העומד בשעת יציאת נשמה של אדם מישראל, אפילו שזה לא הקרוב שלו, לא אחד משבעת קרובים, לא אביו, לא אמו, לא אחיו, לא אחותו, לא בנו, לא ביתו, לא הבעל על אשתו, לא האישה על בעלה, זה לא אחד משבעת קרובים. סתם אדם מישראל, הוא נמצא בבית חולים, קוראים לו, בוא תהיה, תשלים מניין לקריאת שמע ישראל. מן הדין, אפילו שזה לא קרובו, צריך לקרוע את בגדו. למה צריך לקרוע את בגדו? אומרת הגמרא, למה הדבר דומה? לספר תורה שנשרף. ספר תורה שנשרף, ודאי חייבים לקרוע. כולם חייבים לקרוע. זה דומה לספר תורה שנשרף. אומר רש"י, נשמת אדם מישראל היא כמו ספר תורה שנשרף. כי אין לך, אפילו רק בישראל, שלא מלא תורה ומצוות. כל אדם. הגמרא אומרת, בברכות בדף נ"ז, כפלח הרימון רקתך. אפילו רקנים שבך, מלאים מצוות כרימון. אין לך אדם מישראל שהוא לא מלא מצוות כרימון. לכן הנשמה שלו כמו נשמת ספר תורה. זה דין שהוא נפסק להלכה בשולחן ערוך, ביורה דעה, בסימן שינמם, שהעומד בשעת יציאת נשמה של אדם בישראל צריך לקרוע. רק מה? כותב הרב שולחן גבוה, שם ביורה דעה סימן שינמם, שבזמננו לא נהגו בזה. למה? אם אדם יצטרך לקרוע את בגדו שהוא עומד בשעת יציאת נשמה של אדם מישראל, אף אחד לא ירצה לעמוד בשעת יציאת נשמה. יקראו לו, יגידו לו, תבוא תשלים מניין. עכשיו פעמיים, יגיד, אם אני אבוא לשם, אני אצטרך לקרוע הבגד. לא רוצה לקרוע את הבגד. לובש איזה בגד יקר, איזה מותג יוקרתי. אני אקרא אותו עכשיו בשביל המת הזה שאני אפילו לא יודע מי הוא? וכי אני דודו או בן דודו, למה אני צריך לקרוע את הבגד שלי בשבילו? אף אחד לא ירצה לעמוד בשעה שנפטרים אנשים מישראל. לכן המנהג הוא שמקלים בזה. אדם עומד בשעת יציאת נשמה של אדם מישראל, המנהג הוא שלא קוראים. ויש להם על מה שיסמוכו. כך כותב מרן בספר חזון עובדיה אבלות חלק א'. כותב הרמב"ן בתורת האדם, כותב, למה עומד בשעת יציאת נשמה של אדם מישראל חייב לקרוע? כמו ספר תורה שנשרף, כותב, הנשמה של אדם מישראל היא כמו האזכרות שבספר תורה. הנשמה של האדם זה כמו שמות הקודש שנמצאים בספר תורה. זה הנשמה, עד כדי כך היא קדושה. לכן, כשמסתלק אדם מישראל, זה כמו ספר תורה שנשרף. כי הנשמה שלו היא כמו האזכרות שבספר תורה, כמו שם השם שנמצא בספר תורה. זה הנשמה של האדם. לפי זה אמר מרן זכר צדיק לברכה, שימו לב, הנשמה של אדם מישראל, כל אדם מישראל, היא כמו האזכרות שבספר תורה. לכן כותב הרמב"ן, קוראים אפילו על אישה, אפילו על קטן, גם כן חייבים לקרוא. למה? אישה לא למדה תורה, לא חייבת בלימוד תורה, אבל הנשמה שלה כל כך קדושה כמו שמות הקודש שבספר תורה, כמו שם השם שבספר תורה. לפי זה אומר מרן, שימו לב, הנשמה של כל אדם מישראל היא כמו האזכרות של הספר תורה, כמו שמות הקודש שבספר תורה. הגוף שלו לפי זה הוא כמו הגבילים של הספר תורה, כמו היריעות של הספר תורה. אם כן, כל אדם מישראל, גם הנשמה שלו וגם הגוף שלו, יש בהם קדושה ממש. הם גוף הקדושה.
אמנם יש כאלה שהם בעלי עבירות, אז הם יצטרכו להגיע לתיקון שלהם. משפט רשעים בגיהנום, 12 חודש. משנה במסכת עדויות. אז הם יצטרכו לעתיד לבוא, לעבור כמה גלגולים, כמה איסורים, בשביל להגיע לייעוד שלהם, להגיע לתיקון שלהם. אבל אחרי שהגיעו לתיקון שלהם, הכל קדוש בגוף הקדושה. כי הנשמה זה כמו שמות הקודש של הספר תורה. הגוף זה כמו היריעות של הספר תורה. לכן יש להם קדושה ממש. המלבושים שלהם, מה הדין שלו? תשמישי קדושה. לכן אומר מרן זכר צדיק לברכה, עתידים צדיקים לעמוד בלבושיהם, קל וחומר בחיטה. מי זה הצדיקים האלה? הצדיקים האלה זה כל איש ישראל. אחרי שהם השלימו את התיקון שלהם בעולם העליון, הם כבר נקראים צדיקים. והם לעתיד לבוא יקומו בלבושיהם, כולם יקומו בתכריכים שלהם. למה? הנשמה שלהם זה כמו שמות הקודש שבספר תורה. הגוף שלהם כמו הגבילין של הספר תורה. הכל נקרא גוף הקדושה. לכן המלבושים שלהם, התכריכים שלהם, זה תשמישי קדושה. לכן גם הם יקומו בלבושיהם. קל וחומר מחיטה. כל אותם האנשים שהם עוסקים בתורה, הרי זה מבואר בגמרא, בכתובות בדף קוף י' א', מי יזכה לקום בתחיית המתים? כי טל אורות עליך וארץ רפאים תפיל. מי שזוכה לאור תורה, אור תורה מחייהו. מי שלא זוכה באור תורה, אור תורה לא מחייהו. אומרת הגמרא, גם מי שמחזיק ביד לומדי תורה, עושה סחורה עם תלמידי חכמים, מהנה תלמידי חכמים מנכסיו, גם הוא יקום בתחיית המתים. ואתם הדבקים בהשם אלוהיכם, חיים כולכם היום. וכי אפשר לאדם להידבק בשכינה? אי אפשר. הרי כתוב, השם אלוהיך יש אוכלהו. אלא הידבק בתלמידי חכמים. כשאתה מידבק בתלמידי חכמים, כמו שאתה נדבק בקדוש ברוך הוא. אז לכן, איך אדם יזכה לקום בתחיית המתים? או שהוא עוסק בתורה, או שהוא מחזיק ביד לומדי תורה. ושהוא יקום בתחיית המתים, יקום בלבושו. כי הגוף שלו הוא גוף הקדושה. והתכריכים שהלבישו אותו הם תשמישי קדושה. הם צריכים גניזה. הקדוש ברוך הוא לא ישאיר אותם בלויים באפר. הקדוש ברוך הוא יחיה אותם. זה עתידים צדיקים לעמוד בלבושיהן. כך אמר מרן את כל הדברים האלה בהזכרה של השלושים של הרבנית עליה השלום, שהיום מלאו 25 שנים לפטירתה. ובאמת, כל מי שעקב אחרי ההיסטוריה, כמעט 50 שנה, שהלכה הרבנית אחרי מרן בכל התחנות, בכל הצמתים המרכזיים ביותר, הלכה אחריו באש ובמים. הייתה מוסרת את נפשה למענו. מוסרת את נפשה למען תורתו. אתם יודעים, סיפרתי את זה פעם, גם אחרי שנפטרה הרבנית, התרחש דבר פלא. מרן זכר צדיק לברכה, הייתה לו הקפדה מיוחדת במינה, הקפדה שכל אדם צריך לסגל לעצמו, העניין של השלמת 100 ברכות בכל יום. העניין הזה של חייב אדם להשלים 100 ברכות בכל יום, הדבר הזה הוא דינא דגמרא. הגמרא אומרת במנחות בדף מ"ג, חייב אדם להשלים 100 ברכות. זה תקנת דוד המלך. כשהייתה מגפה, תיקן את התקנה הזו, פסקה המגפה. קום הגבר הוקם על, על בגימטריה 100. ביום חול, אדם שמתפלל 3 תפילות ביום, מתפלל את כל התפילות במניין, בדרך כלל יכול בקלות להגיע ל-100 ברכות. התפילות עם ברכת המצוות, עם ברכות הנהנין, עם ברכת המזון, יחד מגיע ל-100 ברכות. בשבת יש לנו בעיה. כי בשבת התפילות קצרות יותר. אמנם יש לנו עוד תפילה, יש לנו גם תפילת מוסף, אבל התפילות קצרות יותר. לכן יש לנו רק 7 ברכות בכל תפילה. זה בעיה. איך אדם יצליח להשלים 100 ברכות בשבת? לכן, יש כמה דרכים בזה שמופיעים בהלכה. אדם לוקח פירות, מגדנות, מברך עליהם, משלים 100 ברכות. לוקח עצה בסמים, עשווה בסמים, הנותן ריח טוב בפירות, ככה הוא משלים ל-100 ברכות. זה דבר שצריך להקפיד בו. מרן זכר צדיק לברכה, היית יכול לשמוע אותו בשבת, איך הוא סופר את הברכות. בדרך כלל בשבת חסרים לנו 20 ברכות. כך זה בדרך כלל. 20 ברכות חסרים לנו. אדם יספור, ימנה אותם, לדעת כמה ברכות חסר לו, כדי שלא יפסיד את המצווה הזו של 100 ברכות בכל יום. מרן היה מקפיד מאוד שיביאו לו עצה בסמים, מיני בסמים,
הנותן ריח טוב בפירות, מיד שהיה עולה מבית הכנסת, היה לוקח איזה לימון או אתרוג, מגרד אותו קצת בציפורן, מברך, הנותן ריח טוב בפירות. אחרי זה עצה בסמים, אחרי זה יסבה בסמים. במשך השנים, כשהרבנית הייתה בחיים, הייתה מגדלת במרפסת של הבית, עוד ברחוב ז'בוטינסקי בירושלים, מגדלת עדנית כזו, ומגדלת בה מיני בסמים, כדי שיהיה לרב להשלים 100 ברכות בשבת. גם כשמרן עבר לגור בשכונת הרנוף בירושלים, היא הכינה עדנית כזאת שיש בה מיני בסמים. אבל אחרי שנפטרה, הסתלקה לבית עולמה בשנת תשנ"ד, לא היה מי שיתפל בבסמים, לא היה מי שישקה אותם, לא היה מי שיתפח אותם. הלכו ונבלו, הלכו וכמשו. פנה הודם, פנה זיוום, פנה הדרם. לא היה אפשר להשתמש בהם, לא היה בהם שום ריח. ומרן היה מצטער מאוד. כל יום שישי הוא צריך לדלג על הערים, לקפץ על הגבעות, מאיפה הוא ישיג עכשיו מיני בסמים, הוא צריך טובות מפלוני, טובות מאלמוני. אל תצריכנו לא לידע מתנות בשר ואדם ולא לידע הלוואתם. היה מצטער מאוד, מה יהיה על הבסמים, איך הוא ישלים מהברכות. והנה, בוקר אחד מגיע לביתו של מרן רבי מנשה יונה. רבי מנשה יונה היה יהודי מוכר בירושלים, הוא היה במקצועו גנן. והוא בא למרן כולו רועד. אומר לו מרן, מה הביאך הלום? מה יום מיומיים? אומר כבוד הרב, בלילה האחרון, בחלום הלילה, אני רואה מולי את הרבנית עליה השלום, שנפטרה לפני כמה חודשים. והיא מסתכלת עליי במבט כועס, במבט מקפיד. ואומרת לי, רבי מנשה, למה זנחת את הבסמים של מרן הרב? אחי, אתה לא יודע שהרב מצטער, אתה לא יודע שהרב דואג כל יום שישי מחדש, מה יהיה על 100 ברכות בשבת, מה יהיה על הבסמים? למה אתה לא דואג לו? למה אתה לא דואג לבסמים שלו? הרב בצער. קום, לך לרב ותטפל בבסמים שכבר בשבת הקרובה יהיה לו להשלים 100 ברכות. והוא קם, שטוף זיעה, והיא חלום. עכשיו איפה ילך לרב? באישון לילה יבוא ידפוק אצל הרב, הרב מן הסתם מהר, הוא יושב ולומד, אבל לא מידה דרך ארץ. חיכיתי לבוקר, ואז הוא בא לפני מרן, כולו רועד. אמר לו מרן, כן, הנה הבסמים נמצאים במרפסת, הם כמשו, הם נבלו, כבודו יטפל בהם. כך היה לו למרן מהברכות. והוא בכל שנה בהזכרה, מרן זכר צדיק לברכה, לא היה מתעסק בענייני חלומות, לא היה מתעסק בעניינים מיסטיים שכאלה, נדיר היה לשמוע ממנו דברים שכאלה. אבל היה חוזר על זה כל שנה מחדש, בהזכרה. היה אומר, תראו, אל תחשבו שהצדיק הולך למנוחות שעננות. הוא הולך, עוזב אותנו להנחות, משאיר אותנו ככה כמו שאנחנו. יש יחסי גומלין בין החיים ובין המתים. אדם שהוא מקדיש את התורה שלו ללו נשמת נפטר מאחד מהקרובים שלו, והוא אומר קדיש ללו נשמתו, והוא לומד ללו נשמתו, שום דבר לא נעלם. יש יחסי גומלין. גם הוא משיב לו טובה כפולה ומכופלת. הולך לפני כיסא הכבוד, אומר רחמנא חוס, רחמנא שזיב, רחמנא פירוק. יש יחסי גומלין בין החיים למתים. אל תחשוב אדם, הבן אדם נפטר, הוא כבר לא יודע מה מתרחש, לא מעניין אותו מה מתרחש, לא נותן ליבו למה שמתרחש בארץ. זה לא נכון. הנה הרבנית, ממרום שושבה בגן העדן, התפנתה מכל עסקיה כביכול, בשביל לדאוג למרן שיהיה לו 100 ברכות. מרן היה מספר את זה בהתרגשות, מזיל דמעות כל שנה מחדש. אתה הורית לדעת, זה דבר חשוב מאוד. לא רק שהרבנית בחייה איך היא דאגה למרן, לא רק בחייה הסכימה לסבול עוני מחפיר בשביל שמרן יוכל לשבת ללמוד תורה. סיפרתי בשבוע שעבר, היה מרן גר בדירת חדר בשכונת בית ישראל בירושלים, לא היה בכלל מטבח, השירותים היו בחוץ, היה מחסור, היה דוחק נורא, והיום כל הספרים של מרן היו מונחים בארגזים, הריח על גבי לבנה. וכשהיו מגיעים חכמי ורבני ישיבת פורת יוסף, היו באים לשבת אצל מרן, היא הייתה צריכה להעניק את הילד. איפה תעניק את הילד? אין מקום בבית. נכנסת מתחת השולחן, סביב השולחן שיושבים הרבנים ולומדים, ושם מניקה את הילד. זה מסירות נפש, זה הקרבה, שאין לה אח ורע. תנו לה מפרי ידיה, ויעללוה בשערים מעשיה. בא אליה אז הגאון רבי אפרים הכהן, היה ראש המקובלים בירושלים.
תלמידו של רבנו יוסף חיים, הבן איש חי. אביו של חכם שלום הכהן, ראש ישיבת פורת יוסף, של היום. בא אליה אז, רבי אפרים הכהן, אמר לה, תדעי, עכשיו את סובלת צער, עכשיו את סובלת איסורים, עוני, עוני מחריד. אבל אני ראיתי בחלום הלילה, ראיתי את בעלך הרב, בוקע ממנו אש להבת של הבת. הוא עמוד אש. תדעי, עכשיו היה ראשיתך מצער, אבל אחריתך יסגה מאוד. אתם תהיו בראש המעלה. וכשחזר הרב הביתה, הרבנית סיפרה לו, אמרה לו, הגיע לכאן רב אחד, זקנו לבן, יורד על פי מידותיו, זה נראה לי כמו אליהו הנביא. זה היה רבי אפרים הכהן, שעודד אותה את הרבנית. והיא במסירות כל כך הרבה שנים, תנו לה מפרי ידיה, ויעלו בשערים מעשיה. זכותה של הרבנית עליה השלום, של מרן זכר צדיק וקדוש לברכה, תעמוד לכם, תעמוד לנו, לכל בית ישראל, להתברך בישועות גדולות, בברכות גדולות, והצלחות גדולות, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חנניה המקשה אומר, צה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל, כך בהם תורה מצוות.